זה עוד פעם לפי מה שאני רוצה, לא, את מה שאני רוצה לרצות. אז עוד פעם אתה כפוף לרצון שלך, אז לא עשינו בזה כלום. אני לא אמרתי, אתה מחליט, לא אמרתי, טוב, אתה בודק מה אני רוצה לרצות, אוקיי, אני אגרום לי לרצות. לא, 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 לא. אני אמרתי, בסוף, אתה מחליט מה לרצות. עכשיו, אתה שואל שאלה, אבל לפי מה אתה מחליט מה לרצות? אם זה לפי מה שאתה רוצה, אז לא עשינו כלום. ואם זה לפי מה שאתה לא רוצה, אז מה עשינו פה בכלל? אז לפי מה אתה מחליט? זו שאלה אחרת. אתה הבנת? אתה במוח שלך, מבחינתך להחליט, זה לפי מה שאתה רוצה. אז שאמרתי לך, בסוף אתה מחליט מה לרצות, אז אמרת, כן, מחליט, זה לפי מה שאתה רוצה. אז אתה יודע, מה אני רוצה? בוא נחליט מה לרצות לפי מה שאני רוצה. אז אתה אומר, אז עשינו בזה כלום, כי אתה עדיין שבוי בידי הרצון שלך שאומר לך מה לגרום לעצמך לרצות. אני אומר, לא, אני לא משהו אחר. בסוף אתה מחליט מה לרצות. לא בסוף אתה מחליט מה לרצות, בסוף אתה מחליט האם לרצות. אתה אומר, אני רוצה שיהיה לי רצון, או אני לא רוצה שיהיה לי רצון. עכשיו, מה אמרתי את המילה רוצה? ולמה אמרתי את המילה רוצה עבורך? בסוף אתה מנהל, בשפה שלך קוראים לזה רוצה. בסוף אתה מנהל את קיומו של הרצון, מנהל את קיומו של הקיום. זה לא סוג אחר של רצון? זה דומה לרצון, אבל זה לא קשור לרצון. כי אם אין העדפה, איך יכול להיות רצון? אם אין העדפה, איך יכול להיות רצון? אף על פי כן יש העדפה, כבר שאתה מחליט משהו. אם אתה מחליט משהו, אז יש העדפה. מצד שני, אבל עוד אין העדפות, אז איך אתה יכול להחליט? זה שאלה אחרת. אבל בסוף אתה שולט גם על הרצון מחודו ובעצמו. כן. מה אתה אומר? מה ראתי את הדוגמה? כן, דוגמה. דוגמה למה? כי אם יש אני... אתה קשה לך להבין איך אפשר להחליט בלי לרצות. כן, אוקיי, מה אתה שואל? אם יש אני, אז מחויב שיש רצון. כן, כל ההחלטה שלו זה קשור לאני. אבל למה? אני כבר עניתי. אני כבר עניתי, אתה גם מחליט אם להיות קיים או לא. אתה מחליט האם להיות קיים ולרצות ומה לרצות, או... אפשר לא לרצות, לא להיות קיים. אתה צודק במה שאתה אומר. אתה אומר כזה דבר, מה זה אתה מחליט מה לרצות? איזה מה שאתה קיים כבר מוטבע בתוכך הרצון. תשובה, ולכן אתה צודק. זה או שאתה שולט בהכל, או ששולטים בך. זאת אומרת, אם אתה לא שולט בקיום של עצמך, אם אתה לא מחליט אם להיות קיים או לא, אז אתה גם לא שולט ברצון. רק מי ששולט בהאם אני קיים או לא קיים, רק מי שבוחר האם אני רוצה להרגיש שאני קיים, או כאילו יש אני, תחושה כזאת, אני. עכשיו, אם אתה יכול לחוות את התחושה של האני ויכול להפעיל אותה, לפי מה? שאלה מעניינת. כי אם קיבית אותה, לפי מה הפעלת אותה? הרי הייתה גבויה. אם אתה מחווה את האני, וכמו להגיד למחשב, תדליק את התר, יש נגיד מחשבים, יש הגדרה שאומרת, תדליק את עצמך מתישהו. נגיד, אנחנו נחבא אותך, ואם יקרה משהו, תדלק. אבל כדי שהוא יוכל לתת את הפקודה, תדלק, הוא צריך שיהיה לו, הוא צריך שיהיה לו איזה קצת משהו, שגם יפעל שם איזה תהליך, שיבדוק, אם יש, אין, יש, אין, יש, אין, ככה תפעיל. אבל אם אין שום זיכרון, שום דבר, זה חדירת פלסטיק, איך היא יכולה להפעיל את עצמה? היא לא פועלת, איך היא תפעיל את עצמה? איך מכלום יכול להיות משהו? זה כלום, איך יהיה משהו? אבל אני אומר שיש אפשרות שאתה יכול לחבות את המנגנון של עצמך לגמרי ומתוך זה להפעיל את עצמך. הבנת? זה לא הגיוני, אבל זה מה שאלה. אני חוויתי את זה. באיזה תאריך? לא, פעם אחת אני הייתה לי תחושה חוויה שראיתי, שאלתי הרבה שנים את ה... בעצם... לראות אנחנו המצב הראשוני של הקיום שלי, ואז ראיתי מצוצות שתעשו באקראי, ואז פתאום עלה הצון באחד מהם, וראיתי שהוא הולך בצורה מסוימת, זאת אומרת, לא באקראי, ואז הבנתי שיש רצון, איזשהו הרצון נתן את החיות לאי הקיות הזאת, אבל זה לא אותו רצון שאני רוצה עכשיו לשתות, זה רצון אחר. אבל יש משהו לפני המצוצות האלה. שתדירה. אני בסדר. אני מספר לך שתדירה. אז אוקיי, אז מה? לפני הניצוצות האלה, אין כלום. נכון. אבל ראית כלום? כן, זה היה... ראית כלום? ראיתי את ה... אני מזמרת מה שראיתי. מה ראית? זה היה ממקום כזה,
ריק. מקום חום כזה, משהו ריק. אני יודע, ריק. ריק כזה? אבל לפניו היה עוד משהו. לא ראיתי. אני אספר לך מה לפניו. בסדר, יפה, אתה יותר גדול ממני. אני אספר, מה לפניו? לפניו אפילו מקום ריק לא היה. אתה צעיר ממני, כל הסיפור. אני מסביר לך, כמו ברבי נחמן, עם הקבצנים. הוא אומר, אתה זוכר זה, אני זוכר את הכלום לפני. אני מסביר לך שלפני המקום הריק, היה גם אין מקום ריק. כן, אבל אני רציתי את הרצון, אני רוצה לראות הרגע הראשון של הקיום שלי, לא התנהלתי בה. את צריכה לדבר, הבנתי. אז הרצון הזה זה לא אותו רצון שהוא מדבר של החסר הזה, זה רצון החסר. הוא מדבר גם על הרצון הראשון, הוא מדבר אפילו על נקודת ההתחלה של הרצון. אוקיי, תמשיך אתה. לא, אני צריך להביא דוגמה מסיימת. מה זה נקרא שאני שבוי בידי רצון ולא שבוי? דוגמה מסיימת. אתה קשה לך להבין לא שבוי. מה זה אומר שאתה שבוי או לא שבוי? כן, מתי אני משתחרר? נקרא שאני משוחרר מהרצון. תראה, אתה רוצה משהו כרגע? כן. יש לך רצון כרגע? כן. יפה. עכשיו, האם אתה מרגיש בתחושה שלך שאתה יכול להגיד, אני לא רוצה יותר כלום? לא. האם אתה מרגיש בתחושה שלך שאתה יכול להגיד, אני כרגע רוצה את המציאות איך שהיא בלי לשנות אותה? אתה יכול להגיד, זה מה שאני רוצה, ואין בלתו. אז כאילו יכול להחליט מה אני רוצה את זה. אתה יכול להחליט, אתה יכול להגיד שאתה רוצה את מה שקורה כרגע? ב-100%. אתה אומר, אתה מה אני רוצה? בדיוק את מה שקורה כרגע. אתה יכול להגיד, אני יותר לא רוצה בכלל. זה לא, אתה כרגע לא מרגיש את זה בשלילתך, מבחינתך כרגע הרצון, שמו לך רצון, אמרו לך זה מה שאתה רוצה, זה מה שאתה לא רוצה, סע. ואתה אומר, אני לא רוצה לנסוע, אתה לא יכול, אמרו לך, תיסע, אתה נוסע. אני אומר שזה סוג של תחושה, מה שאני אומר זה לא מדויק, אבל בשפה שלך, כי בלפני גם אין לך את התחושה, והאמת שגם יש לך את התחושה. בכל מקרה, בשפה שלך, סוג של תחושה, של אני מחליט, מה לרצות, האם לרצות, האם לא לרצות, כמה לרצות, האם להיות קיים, מה להיות קיים, או כל הסיפורים הדברים. הייתה לך דוגמה. אתה יכול כרגע להחליט שאתה לא רוצה כלום? לא. עכשיו, בוא נגיד שכן. בוא נגיד, אני יכול להחליט שאני לא רוצה כלום. האם אתה יכול להחליט לא להחליט? האם אתה יכול להחליט לא להיות קיים? האם אתה יכול להחליט, אני עכשיו לא רוצה יותר לדעת שאני קיים? יש משהו שאתה יכול לעשות כדי לא לדעת שאתה קיים? אני שואל. אתה יודע שאתה קיים? אתה אומר אני, זה אומר לך משהו, המילה אני אומרת לך משהו. המילה אני אומרת לך משהו, המילה אני אומרת לך משהו, יפה. האם אתה מכיר משהו, תהליך, תרגיל, שאתה יכול לעשות אותו, שאם תעשה אותו, שיגידו אני, לא תשמע את זה? שהמחשבה אני לא תעלה לך? יש משהו שאתה יכול לעשות לחבות את העני הזה? לא. זה מה שיש. מה זה? תצמד לאמת. אם תצמד לאמת, אתה תלמד את המנגנון, שאתה, מתי שאתה רוצה, בפחות משנייה, העני לא מופיע יותר. אבל זה גם סוג של רצון. מה? זה גם סוג של, שיש לבן אדם כאילו... תראה, אחרי שאתה כבר קיים, אתה פועל לפי רצון. ותשאלה שנייה. כן. כאילו זה גם סוג של רצונות. אחרי שאתה קיים, אחרי שאתה קיים, אתה פועל לפי רצון. אבל כשאתה מחבק את הרצון, ואתה מחליט מסיבה כזו אחרת לרצות, שמה זה בחירה חופשית מלאה. אחרי שאתה כבר קיים, עכשיו, גם כשאתה אומר, אני רוצה לא להיות קיים, זה עדיין רוצה. אבל אם אתה לא קיים, אז משם כל פעולה שאתה עושה, אתה בעצם שולט ברצון. אותה, מהמקום שאתה כבר קיים, כבר יש רצון, הוא שולט בך. אבל מהמקום שאתה לא קיים, שאתה יכול להגיע ללא קיים, עכשיו משם אתה יכול להחליט מה שאתה רוצה. עכשיו, ביום-יום, אם יש לך את היכולת להיות לא קיים, אז אתה יכול בכל רגע להחליט מחדש, אני רוצה לרצות את זה או לא. קודם כל, במקום שאתה כבר קיים, לא משנה מה, אתה רוצה כבר. אתה כבר קיים, אתה כבר רוצה. המקום שאתה לא קיים בכלל, עכשיו אתה יכול להחליט, אני רוצה להיות קיים, לא רוצה להיות קיים. עכשיו, איך אני מחליט? אני לא קיים. שאלה. בפני עצמה.